אני ראובן דור, מישראל, מגדל מנגו ואבוקדו ומנהל את כל נושא האבוקדו והמגדלים בישראל. בישראל יש לנו שולחן מגדלים שהוא מנהל את הענף, הוא מטפל בכל נושא המחקרים, פיתוחים חדשים, פתיחה של שווקים חדשים, קשרים עם כל הרגולטורים ומשרד החקלאות. מאוד שמחנו להגיע לקולומביה, מדינה יפה מאוד. כל מה שראינו עד כה, חוות האבוקדו, בתי אריזה, מרשים ביותר.